ישראל? Yes. Yeah. אז הלימודים שלי מתחילים עוד שבוע, ואין לי תיק, אז בואו איתי למצוא אחד. אז הזמנתי מונית דרך האפליקציה, ותקשיבו שלקח מלא זמן למונית להגיע. כמו שאתם רואים, הנהג שאל אותי מאיפה אני, ואמרתי שאני מישראל, אז ככה כל הדרך הוא שם לי פשוט שירים בערבית. אבל מה זה משנה אם בסוף הגענו למקדש שלנו, בנות? מי שמגיע לפריז, חברים, תתכוננו, כי הריח של הזיעה הוא פשוט נוראי. אני יודעת שהגענו בשביל התיק, אבל לא יכולתי לוותר פשוט על הדברים שמצאתי. תקשיבו, והיה מחירים אימאלה. ומצאתי גם כמה גופיות נחמדות שיהיו לי ליום יום. והנה התיק הנבחר, ככה שיהיה לי גם מקום לאייפד, למחשב ולכל הדברים שאני צריכה. ואחרי כל הריחות המדהימים שהיו בזארה, הייתי חייבת רגע לעצור ולאכול ארוחת ערב, כי פשוט גבעתי ברעב. תקשיבו שהאוכל היה סביר, אבל השירות היה פשוט מזעזע, אז התחפפתי משם כמה שיותר מהר. כאן עוד פעם הנהג שאל אותי מאיפה אני, ואמרתי שאני מישראל. בואנה חבר'ה, אין לנו ממה להתבייש.